שאלה 8. בכסף שברשותו, לירם יכול לקנות ספר אחד ועיפרון אחד. הכסף שיש לו מספיק לקנות ספר אחד ועיפרון אחד. מחיר ספר אחד שווה למחיר בי עפרונות. כלומר, אחד ספר, אם נכתוב, שווה בי עפרונות. כמה עפרונות לירם יכול לקנות בכסף שברשותו? אז בואו נראה, בכסף שברשותו יכול לקנות ספר אחד ועיפרון אחד. שואלים אותנו כמה עפרונות הוא יכול לקנות בכל הכסף. זה כל הכסף שלו, אחד ספר, אחד עיפרון. אז את הספר נחליף בעפרונות. יש לו ספר אחד, עוד פעם. מה שהוא יכול לקנות זה ספר אחד ועיפרון אחד בכסף שיש לו. נחליף את הספר לעפרונות. ספר אחד שווה בי עפרונות, נכון? אז נחליף, במקום ספר אחד ניקח בי עפרונות. ויש לנו את העיפרון אחד שהיה פה כבר מראש, אז בי ועוד אחד. בשאלה הזו, מי שינסה להציב מספרים, אני רואה שגם מלמדים אתכם כל פעם להציב מספרים, זה עלול להיות מסובך, מי שיציב אחד, זה יכול ליצור פה בלגנים, זה גם לוקח המון זמן ההצבות האלה, זה גם לא כזה אינטואיטיבי להציב מספרים במקום העפרונות והספרים. מי שמרגיש שזה קשה לו, הכלל הוא זה תרשמו את השאלה הזו, תחזרו אליה בעוד יום או יומיים, ותפתרו אותה שוב. לא הלך לכם חלק, תפתרו אותה שוב בעוד יומיים אחרי. ועד שאתם כבר מכירים את השאלה בעל פה, כשמכירים כבר את השאלה בעל פה, זאת אומרת שהמוח כבר לא חושב אלא עונה בעל פה, אבל הוא ספג את צורת החשיבה.